שלום אסי. <laughs> שלום וברכה. <laughs> מתחילים את המפגש הראשון שלנו בקורס שאני יצרתי להעצמת ילדים ונוער. אז בואו נתחיל ממי שלא מכיר אותי, אני תמיר נאור, ואני כאן להעביר קורס שייתן ערך מוסף לאנשי מקצוע ולהורים, איך לחזק את הילדים שהם עובדים איתם, איך להעצים, איך ליצור משהו שונה כאן. כי הוויז'ן הגדול שלי זה להביא שינוי בישראל ואולי גם בעולם. בכל הנושא של איך להעצים ילדים. כל כך הרבה דברים שהם אפילו common sense, שאם אנחנו נדע ליישם אותם, החיים של הילדים שאנחנו עובדים איתם יהיו שונים. ואני נורא לא שמח שאתה מצטרף לנו את ההליך השיא. שמח מאוד. בוא תספר טיפה על הרקע שלך, וכמה שאתה רוצה על עצמך, שנדע מי אתה. טוב, אז קודם כל אני קצת מתרגש, אני לא רגיל לכל האולפנים האלה עם המיקרופונים, אבל זה... בהחלט uh, משהו שהוא לטובה. Uh, אז מי שלא מכיר אותי, אני אסי, uh, בן 42 עוד מעט, נשוי פלוס שלושה ילדים. Uh, כל החיים שלי הייתי שחקן כדורגל, התעסקתי בספורט מגיל 6, מאז שאני זוכר את עצמי בכל ספורט אפשרי. Uh, ופרשתי uh, לפני משהו כמו שלוש שנים, והתחלתי קצת לחקור. Uh, אשתי קוראת לזה משבר גיל ה-40. אבל אתה יודע, התחלתי קצת לחקור את כל העניין של התפתחות אישית ומנטלית ולמה באנו לעולם. ונכנסתי לעומק, והבנתי שאני רוצה בעצם לעזור לילדים לקבל את כל הכלים שאני לא קיבלתי ולתת להם המון ערך מכל הניסיון שלי במשך השנים ששיחקתי, וכל המאמנים שעברתי בחיים, והאנשים שהכרתי, והדרך ה... הלא, הלא הקצרה שעברתי, ובאמת המטרה שלי היא לעזור לילדים אה, להתקדם, להעריך את עצמם מעל הכל. אה, כמובן שפניתי לטוב ביותר שייתן לי את הכלים ואת התובנות הנכונות איך לעשות את זה בשטח, אה, ואני מאוד מתרגש להתחיל איתך את התהליך הזה, ואני סבור ובטוח שיש לנו, שאנחנו שנינו אה, לוקחים את הדבר הזה מתום, מתוך שליחות, שזה הכי חשוב בעצם. אתה עושה משהו מתוך מקום של שליחות, זה התוצאה כבר תגיע, כי אתה עושה את זה באמת ממקום אמיתי, לעזור לדור העתיד. אני מסכים לגמרי. ואני מאוד אוהב לדבר על פילים בחדר. אני מרגיש אותך קצת לחוץ. <laughs> <laughs> אמרתי, <laughs> אני <laughs> לא <laughs> רגיל <laughs> לכל ה... <laughs> <laughs> ואני חושב שזה נהדר <laughs> שיש מקום לדבר על זה גם. זה לא ברור מאליו. יש אנשים שזה יהיה להם מעל הראש. ואיך שכל הקורס הזה אנחנו נתמקד על... לדבר על מה אנחנו מרגישים ומה אנחנו חווים בצורה רפלקטיבית. תרשה לעצמך שנייה. לגמרי. לנשום. זה לגמרי גם מה שטיבלנו עליו, שאני רוצה שתיקח את הפרויקט האישי שלך. היכולת שלה להציג את מה שיש לך להציג לעולם, ויש לך הרבה מה להציג לעולם. בצורה שאתה נינוח בה. כי המסר והמשמעות שלו, אתה יודע, אתה לגמרי שם. בנינוחות של הפרזנטציה שלו כלפי העולם, בא לי שזה יהיה אחד ממוקדי העבודה שתיקח בקורס, כי לפעמים זה עוצר אותנו, העובדה שכשאנחנו רואים לנו כל כך משהו משמעותי להגיד לעולם, ואתה פשוט לא יודע איך לבטא את זה, או אתה חושש שזה לא יצא טוב, כל מיני סיבות, ופשוט זה עוצר אותך מליצור, מליצור תכנים. לגמרי. <אח> צריך ליצור תכנים כבר ברשתות? יוצא לי ליצור המון תכנים, יותר בפוסטים, פחות, אמרתי לך, עוד לא נחשפתי לכל העולם שלה לדבר מול המצלמה, אבל זה בהחלט משהו שאני אצטרך אותו, כי זה באמת, יש לנו מסר, כמו שאמרת, מסר מאוד מאוד חשוב להעביר לעולם, ובמיוחד שהמטרה היא לעזור לכמה שיותר ילדים. מה אתה רואה את עצמך מעלה בהמשך? במידה ואין נכנס לך, קלק והכל לא קשה. מה אני רואה את עצמי מעלה? קודם כל, אני... מאוד מאוד יצירתי בכל הקטע של התרגילים ובכל העניין הפרקטי בעצם. אז אני קודם כל רוצה להעלות המון תרגילים שבעצם מפתחים את הילדים מבחינה קוגנטיבית, שזה כל מיני תרגילים שמשלבים קואורדינציה ומוטוריקה וחשיבה מחוץ לקופסה ושילוב של חשיבה עם תנועה. כל הדברים האלה, מחקרים מראים שקואורדינציה ומוטוריקה בגיל... בגילאים שמשפרים את זה בגיל, בגילאים צעירים, זה עושה פלאים לילד ברמה חברתית, ברמה התפתחותית, בהמון המון, אה, אה, המון, המון דברים ש, שיכולים להצל לגרום לו להצליח בהמשך, מכל הבחינות, לה, להעלות לו את הערך העצמי, בביטחון עצמי, בשיתוף פעולה בין חברים. אז קודם כל זה אחד המטרות שלי, ו... ממך הייתי רוצה לקחת בקורס, אני מאמין שבטח זה יהיה שאלה הבאה. זה איך, איך לטפל כל מיני בעיות משמעת. אתה יודע, אנחנו עובדים, אני בכל אופן עובד עם גילאים בין 6 ל-12, שזה גילאים, אתה יודע, ילדים, בוא, כולנו היינו ילדים, אתה יודע, מופרעים, אתה בא, בא לאימון עם סוג של אימון מסוים, שאתה מתכנן אותו, ובסופו של דבר אתה מוצא את עצמך גננת. למה, כמה הוא הרביץ לי על זה, הוא קילל אותי, אני... רוצה ממך כלים שיעזרו לי למגר את התופעה הזו, שאני אתעסק יותר בקטע המקצועי ופחות בלהיות שוטר. Mm -hmm. בואו תשמע את זה באמת הדבר שאני לדעתי הכי הרבה מתמודדים איתו אנשי מקצוע שעובדים ילדים. אנחנו נדבר על זה המון, אנחנו נדבר על הליצן החצר, אנחנו נדבר על ה... איך לשים גבולות, ומה ההבדל בין משמעת לגבולות, ומה ההבדל בין גבול בריא לגבול מזיק. לדעתי זה דברים שלגמרי חשובים. אני נורא שמח לשמוע על הפן היצירתי, זה יש לך המון תשוקה לחשיבה של זה יצירת תרגילים והמצאת תרגילים, וזה מצוין. אני חושב שזה אחלה של דבר להביא לקורס, ולחשוב מה הערך המוסף שלך בתוך הדבר הזה. בואו נדבר קצת על איך אתה היית בתור ילד, כי זה נורא חשוב שנחזיק תמיד את הילד שאנחנו היינו כשאנחנו עובדים עם ילדים בתור הורים וגם בתור עונשי מקצוע. אז איך היה אסי בתור ילד? <אז> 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 אומרים, אין הנחתום מעיד על עיסתו, אבל אני, כמו שאמרתי מאז, שאני זוכר את עצמי מגיל 6, שאימא שלי לקחה אותי פעם ראשונה לשחק כדורגל, במקרה זה אצל אבא של חבר שלי, והוא אמר לה, מהאימון הראשון שהוא ראה אותי, הוא אומר לה, הילד הזה, תשקיעי בו, הוא יהיה שחקן כדורגל. אתה יודע, יש... יש כל מיני uh, תנועות ודברים שאתה רואה אצל ילד מגיל צעיר שאתה יודע שהוא, שיש לו כישרון. מבחינה הקואורדינציה, מבחינה תנועתית, כל הדברים האלה. אז uh, מהבחינה הזו הייתי ספורטאי ב בכל רמה חבריי עד היום, כן? אם זה כדורגל, אם זה אפילו שאני uh, uh, לא הכי גבוה ב בכיתה, כדורסל, כדורף, uh, מתקות בים, פוצ'י אין משהו בספורט שאני לא טוב בו. ברמה שהיינו, הייתי הולך עם ההורים שלי בתור ילד לבתי מלון, היה טורניר של טניס שולחן. אני אומר לה, להורים שלי, אני כבר מביא לכם את, ה, את, ה, את הפרס של הקפה ועוגה. הולך, ומשתתף מינימום מקום שלישי בכל המלון. אז באמת, ספורט זה חלק בלתי נפרד ממני. אבל באותה נשימה, אני מבין היום שאם היה לי את הכלים ואת כל ה, מה שאני יודע היום, אם היה לי בתור ילד, אני חושב שהייתי מגיע רחוק הרבה יותר. במה? אה, אולי בכדורגל. בספורט? בספורט. אוקיי. Okay. הרוב ה ה ה הקריירה שלי זה היה כדורגל, כמו mm -hmm. שאמרתי, אבל בין לב, עשיתי עוד דברים חוץ מזה. אה, אז אם היה לי את הכלים, הייתי מגיע הרבה יותר רחוק, וזה מה שאני רוצה בעצם אה, להעביר לילדים. אתה מבין? כי כולנו מכירים את הסיטואציה שכמה פעמים אתה שומע על ילד שאומר, איזה פוטנציאל יש לך. מאז שאני זוכר את עצמי שחקן כדורגל, כמה שחקנים אנחנו מכירים שבאמת שחקני אימוני מה שנקרא. כל אימון כדור לחיבור ו... אבל כשמגיעים למאני טיים, פשוט שחקן אחר. אתה אומר, בואנה, זה לא טוב. לפני... יום חמישי באימון מסכם, הוא נתן ארבע גולים מכלום, עכשיו הוא שעה ריק לא, לא, לא מכניס. למה? זה כבר, ש... זה כבר עניין מנטלי. שחקן, בכלל, בכל ספורטאי, אמור, יש לו... כמה פרמטרים שהוא חייב להיות בשביל להצליח. Mm -hmm. כישרון, נכון? תעזור לי. תן לך קודם. כישרון, בלי כישרון, אנחנו, כמובן שכישרון אפשר לפתח, אבל קודם כל צריך שיהיה את הבסיס, שיהיה לו תשוקה למקצוע, כן? וביטחון, שזה כל העניין המנטלי, שידע איך להתמודד במצבי לחץ. ובלי זה, אני יכול לתת לך אלף ואחת דוגמאות, לא יודע אם תכיר שמות, אבל... שתהיה הכישרון הכי גבוה בעולם. אם אין לך את היכולת המנטלית ואת ההתמדה ואת הרצון להצליח, אתה לא תצליח. לעומת זה, לעומת מישהו שהוא פחות כישרון, אבל יש לו, יש לו התמדה, יש לו נחישות, יש לו יכולת מנטלית, הוא, י, הוא יגיע הרבה יותר רחוק מאשר מישהו שהוא אה, רק כישרון. לי לעבוד עם כמה אה, ספורטאים, בעיקר בתחום הנינג'ה, ילדים, שראיתי בדיוק מה שאתה מדבר עליו, את הקושי להמיר את היכולות. מהאימונים לשטח. ובאמת אני מרגיש שהדבר שהכי יושב על זה, זה היכולת לווסת את העוררות שלך, אתה נורא מתרגש. היכולת להישאר ממוקד, וללמוד גם לשחרר אם יש מחשבות או התנהגויות לא רצוניות, כמו שפתאום אתה, אני לא אצליח, אני לא אצליח, כל מיני מנטרות כאלה שעוברות לך בראש, ואתה לא יודע להגיד להם, הכל בסדר, אני, אני על זה. וה... העבודה באמת, ברמה הזאת לפחות, זה יושב על איך לבנות אצל הילדים האלה את ההבנה שזה המון המון תלוי בך, ואתה יכול המון להשתפר. כלומר, זה לא סוף העולם אם אתה לא הצלחת פעם אחת ונכשלת, או פישלת, או נגיד בתחרות ריצה זה נורא קלאסי, כי אין לך הרבה משתנים. פתאום אתה סוג של כזה פישלת בגלל שנלחצת, ואז אתה לא רצת טוב. זה לא אומר שריצה הבאה גם כן יקרה אותו דבר. <אח> הרבה ילדים לא יודעים לעשות את ההפרדה הזאת של זה אירוע נקודתי לעומת משהו מקיף עליי. מעניין הנושאים האלה. ואני חושב אבל ש... שים לך כזה סימן שאלה בתגובה, לספר לי איך היית בתור ילד, וזה נשמע שאתה נותן לספורט לצבוע את כל החוויית הילדות שלך, אלא אם כן, זה פשוט המשך מהחלק הקודם, איך היית בתור ילד? לא קשור לספורט. ברור שלא. Uh, הייתי ילד מאוד מקובל, מאוד uh, מנהיג, mm -hmm. כמובן במובן הטוב של המילה. Uh, חרוץ, משקיע גם בלימודים, uh, משתדל uh, ליהנות מכל העולמות, מה שנקרא, גם ספורט, גם, uh, גם בלימודים, גם להיות בן אדם טוב, mm -hmm. ילד טוב עם ערכים, uh, זה כמובן uh, בא מהבית. Uh, זהו, מאוד uh, ילד. יאללה טיפוסי, שובב, שטוטניק, מצחיק, אה, מאוד תחרותי, שזה גם משהו שאני מאוד מאוד רוצה להעביר אותו הלאה לדור העתיד, יותר אה, להתמקד בהישגיות ולא בתחרותיות. אני יכול, מאמין אה, שיצא לנו לדבר על זה בהמשך, אבל אני ממש זוכר שבתות שלמות שהייתי חוזר ממשחק כדורגל, ואתה יודע, החמצתי פנדל או לא הייתי הכי טוב. קורה, מה, אנחנו... לכל אחד זה קורה, דיברנו... תקופות, תקופות או איזה משחק לא מוצלח, והייתי לוקח את זה ממש קשה, מסתגר בחדר, וארוחת קידוש, פרצוף תשעה באב, וממש כאילו כמה ימים לוקח את זה איתי, מתאבל מה שנקרא. והיום, עם הכלים שצברתי והניסיון, אני רוצה להעביר הלאה לילדים, שזה בסדר שיש משחק, שתיים, שלוש, לא, לא קורה, לא טוב, אבל ברגע שמסתכלים על... אי אפשר לקרוא לזה כישלון, אבל איזה משהו שלא הלך, שזה איזה שיעור, בוא נלמד מזה, נתקדם הלאה, ולא נתחיל להתעמק בזה כי זה, אתה נכנס לכדור שלג, וזה, ואתה לא תצא מזה. וזה פוגע לך ברמה החברתית, ובלימודים, ובמצב רוח, ובהכול. מיותר ולא, ולא שווה. אז קשה, קשה להסביר את זה לילדים ש, שאין להם היום את הכלים. איתך ביחד, אני מאמין שנצליח... למצוא את הנקודה המתאימה להעביר להם כמו שצריך. כי אלה דברים שמשנים חיים. Mm -hmm. בוא תנסה לנחש מה הדבר הכי חשוב, בגישה שלי לפחות לעבודה עם ילדים ובכללי, בהסתכלות שלי על הדברים האלה. וואי, uh, אתה יכול לזרוק כמה אפשרויות. ו... שאלה, שאלה גדולה. שאלת מה הדבר הכי משמעותי שלדעתך, ומהשיחה שלנו אני גם... Uh... שם את זה כי בא לי שנעבוד על זה, הדבר הכי חשוב שיעזור לדעתי לך לצמוח עם החלומות המאוד מאוד מרשימים שלך. אתה באמת רוצה להגיע גבוה, אתה באמת יכול להגיע גבוה. ואני מרגיש שאתה גם תגיע גבוה. תודה. מה לדעתך הדבר שיעזור לך להגיע לשם, שאתה יכול לקבל בקורס הזה? לי אישית, אמונה. אמונה. להאמין mm. בעצמך. בלי אמונה, לדעתי, אי אפשר להגיע בכלום. אם אתה לא מאמין שאתה תגיע לאן שהוא. נכון. פשוט לא, לא, לא שווה לנסות. אז אבל יש לך כבר אמונה. כן. אתה לא תקבל פה אמונה. אה, לא, mm. אתה מדבר על... מה ש... אתה צריך בקורס שלי? מה אני צריך פה? אז אמרתי לך, כלים מה... מהניסיון, כל מה שלמדת בפסיכולוגיה, בעצם, כל ה... הידע שלך, איך... להתנהג במצבים uh, לא שגרתיים, נקרא להם, באימון עצמו, בשיעור עצמו. כל מיני uh, שיטות וכלים שאתה יכול uh, לעזור לילדים שנפגעו, אתה יודע, שהביטחון ירד, כל אחד וה והסיפור שלו מופנמים, ביישנים, פגועים, מכל מיני סיבות שהם. אחד עבר טראומה, אחד uh, קם uh, על רגל שמאל. לדעת בדיוק את הכלים, בסופו של דבר, ספורט. מי כמוך יודע, זה טיפול רגשי לכל דבר. נכון או לא? נכון, אבל רגע, אני עוצר אותך. כלים אתה תקבל. אוקיי. זה לא הדבר הכי חשוב. תנסה עוד אחד. מה? כלים אתה תקבל בקורס, אבל זה לא קורס כלים. אחרת הייתי מביא לך רשימת מכולת ואצא לדרך. לא, זה בשטח, תוך כדי. מה? לפתור את... התמודדויות עם ילדים קשים נגיד? אוקיי, זה תקבל בקורס, אבל זה לא הכי חשוב. מנקודת מבט של הילד אתה מדבר? אני מדבר עליך, על העשייה הזולית. במסע שלך. במסע שלי, בסופו של דבר, זה שיהיו תוצאות, שהילד יהיה שיפור, שהוא יתחיל ייכנס לחוג שלי או לכל תהליך כלשהו אצלי, שייכנס X וייצא Y משודרג. אוקיי. שייכנס עם בעיה וייצא עם... זהו כבר יהיה. כמו שאתה עכשיו, כי יש לך כבר את העבודה שאתה עושה, מרכז חוסן, אתה... שמה. אוקיי. כן. אין בעיה, אני אעזור לך טיפה לשפר את האחוזים, את ההתמודדויות עם מצרים שונים, אבל בוא נעלה רו רובד, אוקיי? Okay. אני רוצה שתחשוב רגע מה אתה יכול לשפר בעצמך כדי שתתקרב לכיוון המטרות המאוד מאוד גבוהות שאתה מנסה להשיג לעצמך, ואני מכבד מעשרות גבוהות, אני חושב שזה עוזר לנו מאוד להתקדם בחיים. מה אתה, אסי, יכול לשפר ב... נקרא לזה, במבנה חשיבה, התנהגות, הרגשה שלך. ואני אביא לך את התשובה, לדעתי, אנחנו עוד נחקור את זה במהלך הקורס. יש לנו את הנושא העצום שנקרא מנטליזציה. אז לא רק אותו פעם אחת כשהיית באחד מהכנסים שהייתי בהם. מנטליזציה זה יכולת להבין ולהרהר ולחשוב. מה אני או אנשים אחרים חושבים. ובתוך מנטליזציה יש נושא שנקרא רפלקטיביות. היכולת שנייה להתבונן פנימה זה החלק המודע במנטליזציה. אני עכשיו יושב איתך, אתה יושב איתי, אתה יודע מתי להיות בשקט. אני יודע מתי להיות בשקט. אתה יודע להבין מה אני מתכוון לעשות. זה מנטליזציה שהיא לא מודעת, או אולי היא כן מודעת, אבל היא לא... היא לא אקספליסיטית, היא לא שמה בחוץ. החלק שהוא בחוץ, המדובר, זה שאתה יכול... לחשוב אותו, אז החלק המודע יותר, זה החלק שהוא הרפלקטיבי. היכולת... לעצור שנייה. לצאת שנייה מה... מהרגע, ואני אוהב להסתכל על זה כמו אם אתה מסתכל כשהם משחק של המשחק, כשאתה ב-first person, שאתה בתוך הדמות, לצאת החוצה ל-third person, שאתה כזה רואה את הדמות מאחורה, כמו ב-GTA או, ב... או במשחקים אחרים, שאתה פתאום מסתכל ואתה מצליח לראות יותר רחב, וקצת לראות גם את עצמך. אני שם לך את זה על השולחן, שכששאלתי אותך, תספר לי עליך בתור ילד, תפס אותך הספורט. ואני יודע שאתה הרבה דברים חוץ מספורט, כי כולנו הרבה דברים חוץ מספורט, גם אני ספורטאי בילדותי, וזה משהו שמאוד ייצר אותי. אבל גם לי לקח את הזמן, ואני רוצה שנחשוב על זה ביחד, להוציא את ה-doing, את העשייה, את ההישגיות, את הביצועים, את התוצאות, את כל האלמנטים האלה. ולמצוא משהו יותר עמוק, שיצביע לי מי זה אסי. כי הרי, בוא, אתה לא רק ספורטאי, בוא, לא אתה ברור. לא רק מאמן. ברור. אתה לא רק מאיפה שאתה, ומה שאתה, ואיפה גדלת, וכל הדברים האלה. ובא לי שנחשוב רגע את האזור העמוק הזה יותר, כי כשאתה באמת רוצה להביא תוצאות לילדים, כי יש מקצוע, יש מקום להיות בממד הזה. אתה מצליח להבין מה אני אומר? כן. זה מתחבר לך? כן. מה אתה חושב על זה? שאלה מאוד מעניינת, שהרבה, אני, אני במקרה לאחרונה גם שומע וקורא הרבה בעל התניא, שזה ספר, מצחק, מכיר? בעל התניא? לא, מה זה? זה ספר תורה שכתב אותו האדמור הזקן לפני המון המון שנים, וזה בעצם ספר קואוצ'ינג. ובעצם שמה כל הספר הוא מדבר להכיר את עצמך מבפנים. ממש לשאול, הוא קורא לזה אייקה. אייקה זה כאילו מי, מי אתה, מי זה אסי. הרבה פעמים אתה שואל אנשים, מי אתה? והם אומרים לך דברים שטחיים, אני אסי, בן, זה, זה, אבל לא, מי אתה מבפנים, מה המהות שלך בעולם יופי, הזה? יופי, אז זה מתחבר לך. ומה השליחות שלך בעולם הזה. ואיפה אתה עם זה? אז זה מתחלק, אתה יודע, מן הסתם, כשאתה ילד, יש לך, הכל, זה, זה בשלות. כשאתה ילד, יש לך מטרות אחרות, יעדים אחרים, ועם הזמן, ככל, ה, ככל שאתה עובר וחווה דברים, אני חושב שזה משתנה. אתה מסכים איתי? אני מאמין שזו תמיד שאלה, זו פעם לא תשובה, בדיוק. כן. בדיוק, אין פה נכון או לא נכון. אבל היום אני יכול להגיד לך מי זה אסי, אסי, ו... אני יכול להגיד לך אסי וכל ו... יהודי, זה בעל התניא כותב, וזה כל יהודי, המעלה שלו זה נתינה. נתינה, פשוט לתת, לעזור. אנחנו העם היחידי בעולם שאוהבים לעזור אחד לשני, לא, לא סתם, כל התורה עצמה זה ואהבת לרעך כמוך. אני שמח שאני... יכול לחדש לך קצת ב... בתורת החודש לימון. אז ביהדות. אז רק שתדע שכל הפסיכולוגיה, ופסיכולוגיית האדם, ואיזה פסיכולוגיה שאתה לא תרצה, וכל ההתפתחות האישית וכל המנטורים למיניהם, כל המודלים למיניהם, הכל נלקח מהתורה. אוקיי. אני לגמרי מכיר הרבה מהקואוצ'רים החזקים בעולם, שהם כל הזמן מצטטים את התורה. בוודאות, אחי. אני בתור אחד שחוקר את זה. אוקיי, okay, okay, אבל I... אל תמח לי מהשאלה. לא, אז, לא sorry. בורח. אז, <דיב> אז, אז אני, אני אעשים, מאז שאני זוכר את עצמי, אני בן אדם של נתינה, אוהב לעזור לאנשים, אוהב מי שצריך עזרה, אוהב... זה, ככה אני רואה את עצמי. אוקיי. Okay. <דיב> יש בזה עדיין משהו שהוא מאוד בממד של ה של הלעשות. אני לא אוהב שנכנסים בהדגמה עצמית ללמה אני עושה. וזה לגמרי שמה, זה, <דיב> זה רבד. בוא ננסה לשמוע את התשובה שלך, אולי אני אבין למה. מה, okay. מה הדוינג שלך, מה... לא, אז דוינג... לא מה הדוינג. Okay. הכוונה היא בדוינג זה מה אני עושה. ואנחנו נורא אוהבים לתת לזה להגדיר את עצמנו. אז מי זה תמיר בתור ילד? אז בתור ילד יש לי הרבה ביקורת לתמיר גם, וזה גם משהו שאני עובד איתו עם עצמי. לא, בסדר, אבל, אבל לא, לא שאלתי. באופן, באופן כללי, אני מניח שזה מאוד נוח להסביר מה עשיתי בתור ילד, כדי להסביר מי אני. שאני מניח שהרבה מהדברים שרציתי לשמוע ממך אולי גם, זה יותר במקום של ממדי אישיות, למשל, וזה, ונתינה ו, ואכפתיות זה לא בדיוק ממדי אישיות, זה, זה כן משהו שאנחנו נכניס, אבל אני מתכוון יותר ברמה של מה, אה, מה, מה הפך אותי באישיות שלי להיות מי שאני. ואני יכול להגיד שאני הייתי ילד אה, נורא שמח. שנורא אוהב לחקור ו ולעשות דברים. ואני חושב שגם אני הייתי ילד שמאוד התקשה להתמודד עם ילדים אחרים, עם תסכול. כי אצלי זה היה משהו שישב אצלי, ואני זוכר שהיו קוראים בשמות אחד לשני, והייתי נורא נעלב. אני זוכר שהייתי נורא פתוח, ונינוח להתנסות בדברים, להתנסות בחוויות חדשות. ו ולחקור דברים. הייתי נור... נורא השקעתי בהמון, בהמון דברים. זאת אומרת, זה נורא היה חלק ממני. וכשאני אומר את הדברים האלה, מה אני מנסה להגיד לך? נכון, יש את ההשפעה על העולם. הייתי טוב, הייתי לא טוב, נתתי, לקחתי, הצלחתי, לא הצלחתי, התאמנתי, לא התאמנתי, כל הדברים האלה. ומאוד קשה להצביע, וזה, אנחנו נדבר על זה בקורס גם, שביטחון את עצמי אמיתי, הוא בלתי תלוי במה אתה עושה. זה, זה, הגענו לך, אייקה, זה בדיוק זה. בלתי תלוי במה אתה עושה. כן, אולי יש לי ביקורת לתפיסה של נתינה כמי אתה. כי כולנו נותנים. יש כאלה שנותנים פחות, יש כאלה שנותנים יותר, יש כאלה שנותנים באגואיסטית כדי, לה, כדי להרגיש טוב עם עצמם. אוקיי, אבל בואו נשים את זה בצד. יש לזה מקום. מי אסי בתור ילד? כי גם... הייתי מקובל, הייתי מנהיג, זה עדיין בחוץ. תיכנס אל עצמך. ולמה? כי שם אתה תוכל גם להזדהות עם ילדים שהם לא דומים לך. כן. Okay. אז להבין? בוא נחשוב. מי זה אסיה הילד? שהוא בילדי... לשים בצד כרגע? זה קיים, אבל כל מה שעשית בתור ילד. כן. שמע, שאלה מורכבת, שאני חושב שצריך... אין לך תשובה מידי, לא, כך. אין לי, okay. אבל okay. אני יכול להגיד לך... אז, אז בוא נעשה הפוך, אז תתחיל מעכשיו. תמנה לי איזה בן אדם אתה עכשיו, ואני לא רוצה לשמוע שאתה נדיב, ואתה ההורת אבא טוב, ואתה אכפתי, ויש לך יכולות רומנטיות טובות עם אשתך, לא, אני רוצה לשמוע... מה אתה? בוא ננסה. אתה רוצה עזרה? שאלה מצוינת, ודרך אגב, זה תרגיש עושה עם ילדים, בשפה מותאמת, אבל עם ילדים, וזה מאוד עוזר להם לשחרר מהחיזוקים שהם מבוססי תוצאות או מאמצים. כלומר, אתה ילד שמשקיע, שלא מוותר, אני לא אוהב את הדברים האלה. אני אנסה, כן אסי, אני מכיר אותך אה, כמה, כמה פגישות בודדות שנפגשנו עד היום, אבל אני אנסה. אני רואה מישהו שהוא עם המון חמלה, גם לעצמו, שזה לבור מאליו. כלומר, אני מודה שאני לעצמי, אין לי הרבה חמלה. אני מאוד ביקורתי כלפי עצמי. אצלך אני מרגיש שזה לא המצב. ובגלל שאני קצת ביקורתי אצל עצמי, אז נורא קל לי לראות שמישהו לא ביקורתי כלפי עצמו. לפחות לא ברמה שהייתי אומר, זה יותר משמעותי מהעובדה שהוא כן חומה לעצמו. אני רואה בן אדם שהוא סקרן. נכון? אני רואה שאתה מאוד אוהב ללמוד. במיוחד בתקופה האחרונה. ומרגיש שאתה גם באיזשהו מקום פתוח ללמוד, פתוח להקשיב. זה לא ברור מלאב, אחרת לא הייתי פותח את הנושא הזה. מאוד. זה דברים שהיית אומר על עצמך? אבל כמו שאמרתי, זה מתחלק. זה משהו, ב, אני יכול להגיד על עצמי, בשנתיים, שלוש האחרונות. ואתה מרגיש שלפני כן היה לך משהו אחר? פחות, כן, פחות. כל ה... עד גיל... אני אומר לך, עד שפרשתי מכדורגל, עד גיל 38, הייתי... עד היום אני מנסה להספיק כמה שיותר, אבל ממש, כאילו, מנסה לתמרן בין הכל. יותר דברים שטחיים, יותר הנאות חיצוניות, תן לי ללכת לים כל היום, לפני שהתחתנתי, וילדים כל היום בים, מתקוד, ומהים ומה, ישר לצאת עוד לבלות, כאילו... אוקיי, okay, אז אתה אומר שהיה לך משהו נורא שטחי אולי. כן, ב... כל היום חפש את ההנאות בחוץ, את ה... בדואינג. בדיוק. ואיך אתה היום? היום אני, אני ממש מכונס פנימה, מתחבר לעצמי יותר, לפנימיות. יותר נהייתי רוחני, אם זה בתפילות, שאני שנים שומר שבת ואף פעם לא שאלתי למה צריך לשמור שבת. היום אני בעצם שומר שבת ומבין למה צריך לשמור שבת, כי אני חוקר וקורא המון ספרים של התורה, ו... ואני ממש, אלוהים אומר, אלוהים רוצה שתשאל עליו. גדלתי במקום שלא שפשוט, אתה יודע, לא שואלים, נעשה ונשמע. אבל לא שואלים איפה אלוקים, מי זה אלוקים. והיום אני מבין שככל שתשאל יותר שאלות על אלוקים, והוא רוצה גם, הוא יביא לך את התשובות. Okay. אוקיי. אני גם אוהב את המחשבה של תישאר תמיד בעמדה סקרנית, הפעם לא זה מי שאני, תשאל. זה מי שאלוהים, וזה הכל, ואני חושב שזה באמת תובנה מעולה. זה מאוד מעניין מה שאתה מדבר על, אתה אומר, גיל 30, 20, שאתה okay. היית מאוד בדואינג, מאוד. מאוד בחוץ, ולא ממש... מסתכל פנימה, שזה בדיוק הרפלקטיביות. הרבה אנשים מתעוררים אחרי תקופה. אני, נגיד, יכול לזהות את זה כנקודה בנערות שלי. אני חושב שיש לי פריבילגיה שאני בגיל 17 התפכחתי כשמישהו אמר לי, שנייה, שנייה, תמיר, אתה האכלת את עצמך בשקרים, שמעת את זה כבר, אתה האכלת את עצמך בשקרים ואמרת אותם לעצמך כל כך הרבה, שהם נהיו אמת. יש כאן הרבה doing של... אני לא הצלחתי שנייה להרהר. האומנם? זה מי שאני? זה כל מי שאני? אותו בחור שהולך לים ושחק מתקות כל היום. זה, זה מי שאני? או זה משהו שאני עושה כרגע, כנראה, כדי למסך משהו. כן. כדי לא להתמודד עם משהו שהוא מורכב, אי-ודאות, קושי. בריחה. ואולי גם קצת רצון ל להתמזג עם האנשים שסביבך ולהרגיש חלק. ואולי זה מתאים להם, ואולי הם עדיין ככה גם. יש, תראה אנשים בחיים שאתה, אתה בטוח, יש לך הרבה שנים מאחוריך. אנשים שעברת ואתה אומר, וואו, ילו, כן. אני שמח שהם כבר לא בחיים שלי, כי הם עדיין שמה, ואני הלכתי למקום אחר. ויש אנשים שאני רוצה להאמין, שאתה רואה אותם, ואתה אומר, וואו, הם נמצאים במקום שאני לא שמה עדיין, אני רוצה לבוא אליהם. נכון. אני מקווה שזה גם טיפה מה שיביא אותך לקורס, לפחות בפן של, של עבוד עם ילדים. ואני מאמין שהשלב הראשון זה יכול להיות שנייה... לשים מראה פנימית של זה, זה, זה מה שאני עושה, אבל מה זה אומר? זה מה שאני אומר, אבל מה אני מתכוון? זה מה שאני מתכוון, אבל מה באמת יושב כאן? ואני חושב שהצעדים האלה, שאנחנו נרד בהם לאט לאט, זה אולי נשמע עכשיו כזה מאוד פילוסופי. אני מרגיש שכשתראה את זה בשטח עם הילדים, כשתפסיק, ואני אומר לך עכשיו, תפסיק להסתכל על ה-doing. ותצליח כן. לראות את המעבר, אתה תראה איך הדוינג משתפר, ושאלנו על ספורט. יש לי עוד איזה נקודה עכשיו שעולה לי, תגיד לי אם זה... מעניין, אני אם... מדבר. כן, אם זה מתקשר למה ששאלת. בעצם, אני חושב שבהמשך, עד גיל 38-39, הייתי מרצה כל החיים שלי. מרצה. זה בדיוק ההבדל בין לרצות, משהו לרצות. ל... ל... לרצות. אגב, כותבים את זה אותו דבר, לרצות ולרצות, רק הניקוד שונה. אז באמת, עד, עד גיל 38 הייתי... תמיד עושה משהו כדי מה, מה, מה יגידו. עושה כי צריך, כי, כי זה מה שאמרו, כי, כי זה מה שנהוג. להסתדר. אחרי העדר. בגיל שלש... ב לקראת גיל 40, ולא סתם גם אומרים בתורה 40 לבינה, אתה מגיע ל... ל יש לך הבשלה מסוימת. אתה מגיע לגיל שאתה בשלות, ו ואז אתה עושה מה שאתה רוצה, ולא אכפת לך מה יגידו, ולא אכפת לך מה ימליצו. אתה עושה מה שאתה רוצה מבפנים, מה טוב לך, מה טוב לאסי עכשיו. ולא כולם הולכים, מה, מה כולם עושים. אתה מבין? טוב, זה... תובנה חשובה מאוד. ש... לא להיות באוטומט. לא לפספס את המורכבויות ואת האיכויות שלך. כי התיאור של הכדורגל שאמרת בהתחלה, עכשיו אתה יכול להסתכל עליו נכון אחורה ולהבין. וואי, זה מצמצם. כשהולכים אחרי העדר, אנחנו נורא מצומצמים. ו... ולפעמים ללכת נגד העדר זה גם נורא מצמצם. צריך להיזהר, אנחנו לא מהמתריסים, אלה ש... לא, פשוט לעשות מה שנכון לך. בדיוק, ולהיות בקשר עם זה. אני חושב שזה החלק הקשה. המערכת יחסים עם עצמנו, זה הכלי שאיתו אנחנו באים לעולם. ואני מאוד מאמין בעבודה עם ילדים, שיש מקום להסתכל איך אני, מה שהם אומרים, מה, מה אני מרגיש עכשיו, ולהשתמש בעצמך כ ככלי המתווך בשביל להוציא אליהם את הגרסה הכי טובה של עצמך, והם יקבלו תובנות על זה על עצמם, כי ילדים הם נורא נורא הם גמישים ומאוד קוראים את הסביבה. הם, הם לומדים דרך, דרך הסביבה שלהם. אתה בעצם הופך להיות מראה חלקית לא מלאה. שאלה למה? כי הם עושים משהו ואתה מגיב אליהם. הילדים זה החקיינים הכי טובים שיש. בדיוק. זה ממש ברמה הנוירולוגית, קוראים לזה נוירוני מראה, שאתה מתנהג בצורה מסוימת. הילד ממש <coughs> ממקם <coughs> את עצמו בצורה דומה, מעתיק את, את הסגנון דיבור שלך לפעמים. ובטוח מעתיק את, ה... את ההבנה שהוא רואה ממך על עצמו. אז בוא ניקח דוגמאות רגע של ילדים. ילד שהוא אה, רואה הורים שממש שונאים אותו, הוא לא ישנא אותם בחזרה, הוא ישנא את עצמו. ילד שרואה הורים שמאוד אוהבים אותו, הוא לא רק יאהב אותם, הוא יאהב גם את עצמו. ואם נלך שנייה לרמה של התנהגות, ילד שמתנהג ממש קשה, והמדריך שלו מגיב אליו בצורה שאתה מתנהג, אתה ילד נורא קשה, אז הוא ימשיך להתנהג נורא קשה, וחלק מהשבירת תבניות האלה שאנחנו נדבר עליהן בקורס זה איך אתה שנייה עוצר ולא מגיב את האוטומט שאנחנו כל כך אוהבים. يعني, אם אתה מנסה לחשוב על של גננת או מורה עם ילדים במסגרת שלה, מה שעולה לך כנראה בהפרעות משמעת זה תגובה מיידית, נורא אגרסיבית, כועסת, <אז> צועקת, ובמקום משהו שקול שהוא מכיל, מבין, ושרואה מעבר להתנהגויות. <אדים> כן. כמו, ש... כמו שאומרים, אין ילד... אין ילד רע, יש ילד שרע לו. אחד, ואני אוהב את המשפט הזה, אבל אני אוהב להסתכל על המבוגר, כי אין לך... אתה לא ילד, אתה מבוגר. אתה יכול לילד שרע לו להסתכל על הרע, או אתה יכול להסתכל על כל מה שהוא. <אז> וחלק מזה זה כנראה שהוא לא נעים, אבל... להגדיר את זה כרע, אתה צודק, זה לא בעיה. ואני חושב שהעבודה של אנשי מקצוע, ואני חושב שבכללי, מה שחסר היום להרבה אנשי מקצוע זה היכולת לעצור, להתבונן, מה קורה לי בגוף, מה אני מרגיש, מה, מה, מה בעצם קורה כאן, ואז להגיב. אני חושב שכל סרטון שלי שאתה ראית ואתה חיית הרבה, זה אני ידעתי לעצור שנייה, לחשוב את הילד, לחשוב מה אני מרגיש, ולהביא את המענה שהוא רואה מעבר. ההתנהגויות. כלומר, זה לא, זה לא שאני מחזק אותו, זה, יש כאלה גם שעשיתי, אבל אני לא מחזק אותו על מה שהוא עשה. אני, אני רואה משהו בפנים, ואז הוא רואה את זה בעצמו, ואז הרבה אנשים בוכים בבית ורושמים לי בתגובות. זה, זה בדיוק האסנס, <אסנס> זה, זה העיקר. אגב, מעניין אותי לשאול אותך, אולי תדייק לי את זה, אנחנו יודעים בעצם שעד מחקרים מראים, תקן אותי, בערך עד גיל 9 או 12, ש... שכביכול זה היה חלון הזדמנויות לילד שהתת-מודע שלו פתוח יחסית, ובעצם זה קרקע פורייה, אל... ממש ל... לעצב, את ה... לעצב את ההתנהגות שלו ואת התדמית שלו, נכון? איך זה עובד? אוקיי. Okay. Um, אני יכול להגיד לך מה אני יודע כיום על התקנים? יש גיל זהב שנקרא גיל הזהב. Um, מה זה גיל הזהב אצל הילדים? אז יש המון גישות שונות בנוגע לזה. התשובה הגורפת היא, תסתכל 0 עד 5. Okay. אפשר להגיד שיש גם אחרי זה השפעות, אבל המחשבה היא, היא תמיד לכיוון של, זה לא ממש תקופה קריטית בודדת, אלא זה רצף של אבני דרך התפתחותיות, מההיריון אפילו. ברור. שכבר עד... משם מתחילים השפעות, ברור. כלומר, סביבת הריון, למשל, אימא שהיא חולה, או שהייתה איזה מכה רצינית, או סכנות בהיריון, או לידה מוקדמת, פגות. ברור, הלידה זה חלק מההתפתחות. כל הדברים האלה משפיעים מאוד על מה שקורה בלידה עצמה. הלידה עצמה היא גם, יכולה להיות נורת, תמיד נורא טראומטית, אבל יכולה להיות יותר מדי טראומטית וגם כן להשפיע. משם, זה לא בדיוק גיל, זה רצף. הילד מגיל אפס, מה שקורה, יש לו המון המון פעילות מוחית, בגלל זה גם הם ישנים המון ילדים, המון המון נוירונים שפועלים, ולאט לאט נוצר מה שנקרא הגיזום. גיזום נוירונים זה, אתה לא צריך את כל הדברים שהילד יכול ללמוד, הוא יכול ללמוד את כל השפות שבעולם, את כל המבטאים שברורם, הוא יכול לעשות אין סוף דברים בעולם, אבל לא צריך אותם, כי זה נורא מתיש את המוח, אז הוא זורק את כל מה שהוא לא צריך. ולפעמים הוא זורק גם דברים חשובים, כמו מה זה קשר אוהב, מה זה התקשרות בטוחה, וזה מושגים תיאורטיים יותר, אבל המחשבה היא ש... בשנים הראשונות, בוא נגיד שנה, שנתיים, שלוש, זה נהיה נורא משמעותי, ואז לאט לאט זה... יש לך פחות מרווח לעבוד בו, ואז נער, אתה אומר, כביכול יש לך מרווח לעבוד בו, אבל הוא קטן, ואז הוא מבוגר, אז כביכול הוא כבר פיקס. עכשיו, תמיד יש גמישות. ו... אבל הזמן הקריטי... א... אין זמן קריטי, הכי קריטי זה הכי מוקדם שאפשר. והאומרים בעיקרון ש... זה למה אני נורא מתמקד בגיל הרך. ששם מתחילים לראות פתאום דברים שלא היו לפני כן, ואני מאוד אוהב את, את החשיבה על הגיל הרך, כי כשהוא תינוק בבית, רק עם אמא, הוא די מוגן ועשוף ואהוב, אלא אם כן אפשר להגיד שיש כמה הורים שלא מצליחים, מצליחים עזרה, ויש יש טיפול שהוא דיאדי, הוא אורב תינוק וכאלה, אבל קורה איזושהי קפיצה כשהילד נכנס לגן, ושם זה כבר לא תלוי רק בהורה. <חד> וההשפעות הסביבתיות, נגיד... חד, חד משמעית, הילד נולד... הכי טהור שיש, הכי... ואז שמים אה... אותו בגן עם הילדים, לה... ואז כל החוויות שהוא חווה במשך החיים, זה מה כן. שמשבש אותו. ואני חושב ש... הוא מחזק אותו, הוא בונה אותו. הוא מחזק, תלוי בסביבה, אבל תסכים, איתי, כמו שאתה אומר, אתה שולח את הילד לגן, או לכל מיני מסגרות, אתה... תמיד יהיו כאלה וכאלה, אז אנחנו, לא, אנחנו לא אחראים על הסביבה שהוא מחוץ אנחנו לבית. אנחנו יכולים בסך הכל להיות אחראים שיהיו לו את הכלים בדיוק. איך להתמודד, ואני חושב שבגלל זה העבודה במקביל עם ההורים היא כל כך חשובה. אנחנו נדבר על זה בקורס המון, זאת אומרת, זה לא רק אני עם הילד, בקבוצה או בפרטני עובדים. כי בסופו של דבר הערכים ש... שהילד אה, מקבל בבית, זה הכי חשוב, אני נכון? אני חושב שאחד זה ערכים, יש פה עוד דברים, אבל מה עוד יש חוץ מערכים? אה... תבניות תגובה, כלומר, אם מישהו דוחף אותי, מה אני עושה? אני לומד את זה איפשהו, ואני לא לומד את זה ישירות מחיקוי, אלא... אתה תראה, בדרך כלל הורים שהם נורא עדינים, ילדים נורא עדינים, הורים נורא אגרסיביים, ילדים נורא אגרסיביים, כי זה, כן. זה עובר. ולא כי הוא ראה את אבא שלו דוחף, אבל זה משהו ב... אפשר להגיד שזה גם גנטי, אבל זה גם משהו בללמוד התנהגות. עכשיו, הנקודה היא שהילד יגיע למסגרת של הגן, ושמה פתאום ההסתכלות נהיית שונה, כי זה כבר לא אני ביחס להורים שלי, אהבה והתקשרות, כן. שזה האזורים הראשונים. זה כבר איך אני ביחס לילדים אחרים. ושמה אני מאמין שמבחינתי זו התקופה הקריטית שלנו, כמי שעובדים בקבוצות של ילדים, זה המשמעות. אז אני מאמין שמ-3, 4, 5, ילדים מתחילים לבנות לעצמם תבניות איך אני בקבוצה. ויש ילדים שהתגובה שלהם זה להיות נורא ביישן, להצמד להורה שלו כל הזמן ולא לנסות. ילדים שהם יותר מדי אלימים, והם כל הזמן מביצים לכולם. פורקים. פורקים, והם לא מבוסתים. ילדים שהם... הם שאגב, נורא זה, מוזרים. זה, זה, זה התקשורת שלהם. כי הם באמת לא מבינים שהם יכולים אחרת, כי או שהם לא נחשפו למשהו אחר, או שזה נורא קשה, כי, כי משהו אצלהם בפנים, בוויסות, בטמפרמנט, נורא מורכב. אז אני חושב שלתשובה לשאלה שלך, אני מבין שאתה רוצה גם גיל קונקרטי, שלוש עד חמש מבחינתי, זה הנקודה לעבוד בפן החברתי, כי לפני כן הוא... גם אפשר, אבל זה פחות... תופס, כמו בגילאים האלה, ואחרי זה, זה נורא משמעותי, במידה ואנחנו רואים שיש איזה שהם קשיים. כלומר, יש מקום לעבוד אצ אצל כולם כל הזמן. ברור. אבל אם אתה יכול, ואתה הורה צעיר, תפוס את הילד שלך, ת תמצב אותו נכון באפס עד 5 ויהיה לו עתיד טוב יותר. זה בדיוק כמו עץ, שברגע שהשורשים... שורשים טובים. שורשים טובים, אחלה פירות. כן, ובשביל שורשים טובים, מה צריך? השקייה, תחזוקה. בבקשה, וצריך גם אדמה פוריה. ההורים הם أو. האדמה הפוריה, ההשקייה זה העבודה הקבועה, וגם, קחו בחשבון שלא כל העצים נולדים עם הפוטנציאל הכי גבוה, ויכול להיות שזה לא יהיה מושלם, בעיה. אבל עם מה שיש נעבוד, נגיד, הורים לילדים על, ה... ה... על הספקטרום, ילדים עם הרצף האוטיסטי, וזה מורכב, זה לא, לא תמיד זה פשוט ופשטני. אבל בואו שנייה נפשט את זה, זה פשוט ילדים שיש להם איזשהו קושי, שיכול להיות נורא מורכב, אבל קושי שאנחנו יכולים, גם על תשתיות לא הכי יציבות, לבנות עץ שהוא פנומנלי והוא, והוא יפהפה והוא, והוא יציב בסופות ורעמים ובעונות השנה. ואני חושב שזה זה העבודה הקשה להורים עם ילדים עם קשיים בכללי. וגם אם לילד שלך... אני לא מאמין שיש דבר כזה, אבל אין לו בכלל קשיים, והוא מקסים והכל טוב. גם אז יש מקום לבנות את היסודות האלה, את היכולות של כישורים חברתיים לדבר, איך, איך לתקשר עם אנשים אחרים, איך להרגיש. זאת אומרת, אני שמתי לך את זה, ואני מצטער אם זה אה, נורא היה חד, אבל זה חשוב לי שזה יישב לך. המקום של להיות רפלקטיבי, של לצאת שנייה, מה שאמרת לי שהתחלת ליישם ב-38, זה מפתח. ילד שמסוגל לצאת שנייה החוצה מה-doing, מה, doing, מה, מה אני כל כך מתפורץ, אני מתפוצץ, או הפוך, אני כל כך ש חסר ביטחון ו ושקט, לצאת שנייה מזה. מי אני? מה אני? מה אני עושה עכשיו? למה אני עושה את זה עכשיו? ולא להביא תשובה פשטנית כמוהה כי אני אפס. כן, אה, כן השאלה איך, איך אה, נכנסים לעומק של הדבר עם ילד בגיל חמש-שש? בשעה, בשבוע שאתה רק פוגש אותו. אני יותר מקשה עליך, לא על הילד. אתה, אתה מבין? אני מעביר... קבוצה, אה, 45 קבוצ... דקות. 45 דקות שבועיות עם 20 ילד. ואתה גם מתמקד בספורט, אתה לא עושה שיחה אה... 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 קבוצתית. אתה מבין? זה... אה... יש לך תשובה טובה? אה... זה... זה גם יפה, לא מסוגל להגיד לא. זה בסדר. לא, זה קשה עד בלתי אפשרי לדעתי. כי אין לך עכשיו אה... זמן אחד על אחד. נכון. ו... זה... אז מה... מה האלטרנטיבה השנייה? אם אתה לא יכול ללמד את זה? תהיה את זה. ברור, תהיה השינוי שאתה מייחל לעולם. תראה לו מה זה להיות רפלקטיבי. אני הרבה פעמים עם הילדים, אני עוצר שנייה ואני אפילו מדבר את מה שאני עובר לכזה, וואי, אני ראיתי עכשיו שהוא קיבל מכה שם ואני תוהה לעצמי, מה, הוא בסדר, אני, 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 אני שנייה הולך לבדוק מה הוא, מה איתו, ואז זה בעצם טיפה לשתף אותם, מה עובר עליי. יש כל מיני כלים שאנחנו נדבר עליהם, אבל זה באמת המפתח. תזכור ש... ועם זה אנחנו כבר גם נסיים, הנושא של רגע מפתח. רגע מפתח הפך להיות הדבר שאני הכי אוהב בשיטה שלי. זה הדבר שמבחינתי, גולת הכותרת, שואל אותי מה אנחנו פה לעשות בעולם, זה לייצר רגעי מפתח לילדים צעירים. וגם להורים, אבל בכללי, גם לאנשי מקצוע. למצוא את הנקודות, שנראה לי הייתה לך כזאת אחת בולטת ב-38, וגם תמצא כנראה, אני תחפש את לפני כן. שהיית באיזושהי זווית מסוימת בחיים, ובזכות משהו שקרה, זה יכול להיות משפט, זה יכול להיות חוויה, יכול להיות שזה טראומה, נוצר איזשהו שינוי, וממנו אתה צמחת. ובשבילי היו כמה נקודות כאלה. אתה אחד את עצמך בשקרים, ואמרת אותם לעצמך כל כך הרבה, שהם נהיו אמת, משפט שאמר חבר שלי. הטיית האישוש. מכיר את זה? אנחנו בדיוק. אז הטיית האישוש אומרת שאתה כנראה... באיזשהו קו בחיים, כי אתה מעריך, יש לך איזושהי תפיסה, השערה על איך העולם עובד. אתה מאמין במשהו, אתה תספר לעצמך את כל הסיפורים והתירוצים בעולם להצדיק את מה שאתה חושב. בדיוק. והמחשבה אומרת היא, ברגע שאתה מסוגל להיות שנייה רפלקטיבי ולשאול את עצמך את השאלה המדהימה, האומנם? אתה יכול למצוא את עצמך או נורא למטה, למשל, מה, אני בסך הכל מצליח בחיים. האומנם? בוא נשווה את עצמי אליו, בוא נעשה ככה. לא. או... וואי, איזה חרא לי החיים, אני ממש מבואס. האמנם? אולי אפשר הרשנות, אולי... והרגעים האלה, זה לא רק מה אתה אומר, זה איך אתה מרגיש בתור רגע. אני רוצה שמעכשיו נסתכל על כל אינטראקציה עם ילד, האם אני יודע איך ליצור רגע מפתח לאותו ילד. ובסרטונים שלי, אני מנסה לה... להבהיר רגע מפתח בודד שנעשה במסגרת של שיעור בקבוצה. וזה מאוד קשה, כי זה 12 ילדים, אפילו יותר. והכל קורה תוך כדי, ואני צריך להעביר משהו, אני לא סתם יושב איתם. ואז אני צריך, הופ, זיהיתי משהו. איך אני הופך את הקושי או את המורכבות הזאת לרגע מפתח שיבנה אותו, שייתן לו או לה משהו לחיים. והיכולת הזאת ליצור רגעי מפתח דורשת רפלקטיביות גבוהה, נוכחות נורא גבוהה, והסתכלות על המעבר לדו ואלה מבחינתי המוקדים שאני אסתכל עליך, אני שם עליך תמיד עין בקורס, לראות שאתה שם לב אליהם בהתנסויות בשטח שאנחנו נעשה, בשיחות שלנו, וגם בשיח שלי ושלך. כי אני רוצה שתשב טיפה באי-נוחות בכיסא, כשאתה חושב על, רגע, אני באוטומט עכשיו, אני... כי זו התמקמות טובה בתור התחלה, עד שתרגיש... על לזהות. כן, על, על להרגיש ולהיות נוכח. ולא רק באוטומט. Okay. אני מזכיר לך שנורא נורא חששת מהמצלמה. כן, okay. הנה ו... נרגעת קצת רגע. גם, אבל... כל אבל דבר אני... בהתחלה הוא... כן, ואני... כוחו של הרגל. אני חושב גם שמעבר לזה, יש משהו ב... כאילו להנכיח את זה ולא להס... לנסות בכוח להסתיר את זה, שהוא משחרר. ובאותה מידה אני חושב שאני רוצה שנשים לך פוקוס, שאני מרגיש כרגע, ואני שם לך את זה הכי פתוח בעולם, אני מרגיש גם בנוח איתך. שהיכולת הרפלקטיבית להסתכל שנייה ולצאת, השתפרה פלאים מלפני, אבל יש לה עוד הרבה דרך. במקום שנייה. של, איך אני עכשיו... לא בקטע של איך אני נראה עכשיו, איך אני מדבר עכשיו. זה אחד, זה, זה קטן. איך אתה מרגיש? והחיבור הזה ל... לא... איך אני מרגיש, זה השלב הראשון לאיך לא... הוא מרגיש. ואז, איך אנחנו מרגישים שזה חלק קשה, ואיך אני נתווך את זה עכשיו בצורה שהיא תעצים אותו. בסופו של דבר הכל קשור לרגש. כן, ורגש הוא דבר כל כך מורכב, עדיין לא יודעים כל כך להגדיר איפה הוא יושב ומה בדיוק הוא מייצג. יש תיאוריות מאוד חזקות, ואני אומר את זה כי כשאתה אומר לי, אני אקבל פה כלים, אתה תקבל כלים. אין לי ספק. הבנת מה עכשיו הפוקוס העיקרי. כן. תנסה להגיד לי אותו, נראה איפה אתה מבין אותו עכשיו. מה זאת אומרת? עוד פעם. איפה אתה נמצא עכשיו ברמה של אני מרגיש שהבנתי מה תמיר אמר עכשיו, ואיפה זה פוגש אותך נקראת ככה, משפט הקלאסי בפסיכולוגיה. על הנושא ש... מה הנושא המרכזי שאנחנו מתפקדים עליו מעבר לכלים, שזה המשני? מה הנושא המרכזי שאנחנו דיברנו עליו עכשיו? תנסה ככה לסכם לי, כי זה, דרך אגב זה כלי נהדר להבין כמה הבנת. כן. ואז אני אוכל להשלים אם אני... <אח> להפעיל יותר רגש, להתחבר פנימה, לצורך הדוגמה, אם אני מעביר איזשהו חוג או, או, או הפעלה מסוימת, אז תמיד להסתכל לצדדים, לראות איזה ילד לא, לא מרוכז, איזה ילד טיפה לא יתאקלם בקבוצה, נכון? לנסות לזהות את החריג ולנסות לשאול מהמקום שלו, בתור אסיה, ילד, איך אני מרגיש, מה חסר לי עכשיו. זה נכון חלקית. אוקיי. Okay. אני אמקד עוד משהו. אוקיי, okay, זה, זה בעצם הפרקטיקה. איך אני לוקח את זה לשטח? כלומר, אם עכשיו יש ילד שהוא לא משתלב, אז מה, איך אני מסוגל לראות אותו? התשובה היא, אני מסתכל פנימה אליי. ובא לי שתכליל שת, את זה ליותר. כלומר, שיהיה לך אוטומט להרהר. אוקיי? Okay? האוטומט להרהר זה היכולת... לחשוב, איך אני מרגיש עכשיו, שזה תמיד טוב להתחיל? מה קורה פה? כאילו, האם אני חושב, אני תוך כאילו שאנחנו מדברים, אני כל הזמן, זה אוטומטי כבר עובר the איך אתה מרגיש עם מה שאני אומר? האם זה מתאים לך? האם אני לא אשאיר מדי? וזה לא במקום ביקורתי, שזה נגיד, אמרתי לך, האתגר שאני מתמודד איתו, לא להפוך את זה לביקורתי ולהוריד לעצמך, אלא במקום מאפשר, מאפשר למשהו שהוא יותר מורכב, ואולי גם לא ברור לך, כי אני מוצא את עצמי, והרבה פעמים אני גם מעלה את זה בסרטונים, אני לא יודע בדיוק מה קורה. אני לא יודע בדיוק אם הילד... כן. Okay. פיישן, או כועס, או... או מתוסכל על חבר שלו, גם לא תמיד אנחנו רואים, כי היינו עם הגב, פתאום קרה משהו. ראית אותו בוכה. אני לא יודע מה, אנחנו צריכים להימנע, זה כלי פרקטי, מלהחליט. מלה... אה, קיבלת מכה? לא. אתה בוכה כי קיבלת מכה, אתה בוכה כי לא, אלא להרהר רגע. לצאת, תלת-ממדי, הופה, מה קורה כאן עכשיו? זה ממש חשוב. אנחנו עוד נדבר על זה הרבה בקרוב. ואז אתה שואל אותו מה קרה, כאילו? נגיע לזה. תן לנו, תן לנו <laughs> טיזר. <laughs> הטיזר הוא, אין תשובה חד משמעית, אבל כמעט תמיד אני שואל מה קרה, כי אני רוצה שהוא ילמד לדבר את מה שהוא מרגיש, ולא רק לשמוע מ... כנראה מה שקורה עם ילדים קטנים, ההורים אומרים להם, אוי, קיבלת מכה, בטח כואב לך? לא, תן לו לדבר. אולי, אולי הוא בכלל נבהל, <laughs> והוא לא כואב לו, לא, אתה לא יודע. קיצר, תמיד להיות במקום מהרהר, זה, זה נכון? אתה לא רוצה להיות במקום שאתה מחליט או יודע. וזה נכון גם באמת להתמקמות שלך, התמקמות שלך בדת, שנורא נורא קל לקבע אותה, ויש מקום לדיון. זאת אומרת, יש אנשים שיגידו, מה פתאום, זה ככה וזה. במיוחד צעירים, הנערים עכשיו יגיבו לי בתגובות. Okay. אבל בתור מישהו שהוא ככה, עם הסתכלות רחבה יותר, אתה יכול... להבין שיש פה גמישות, כמו גומי שאתה מזיז. לגמרי. אז אסי, איך אתה מרגיש לקראת הקורס? וואו, אם התרגשתי לפני המפגש, עכשיו אני רק מבין על קצה המזלג מה מחכה לי. ושמח שבחרתי בך לעבור את התהליך הזה, לשתף פעולה ביחד. וכמובן שהמטרה של לעזור לילדים ולהשיג את הטוב ביותר עבורם זה בראש מעיינינו. תתראה במפגש הראשון עוד כמה שבועות. תודה רבה. אה, אחלה תמיר.